כבוד רב הוא לי להזמין את הדובר הראשון, חבר ותיק האמת, רב פרופסור דניאל הרשקוביץ, הוא ממלא מקום נציב שירות המדינה, הוא בעצם ממלא מקום של עצמו, פחות או יותר הפירוש הנכון. הוא כיהן בתפקיד נציב שירות המדינה בשנים 2018 עד 2024, והוא היה חבר כנסת, של שר המדע והטכנולוגיה, הוא היה נשיא של אוניברסיטת בר אילן, בנוסף לכל אלו יש לו קריירה אקדמית מאוד מרשימה בטכניון, הרבה שנים, ואני מאוד מאוד שמח שאתה פה איתנו. אני יודע שהוא יצטרך לעזוב לאחר הדברים שלו, ולכן ביקשנו ממנו להיות הראשון הדוברים. תודה רבה. תודה רבה, אבי. פשוט כל המכובדות והמכובדים, יש פה כל כך הרבה אנשים שאני מכיר, אז אני תמיד מפחד להתחיל בכל אופן מירי ואבי וגיל, איפה גיל? וניר ונוגה? לא יודע, טוב, לא משנה. בכל אופן, פשוט כולם, בשיחה קצרה שהייתה למירי ולי מקודם, השאלה אגב, שהרבה פעמים אני נשאל, כי במהלך הקריירה הייתי בכמה מקומות. אני הייתי הרבה שנים במודיעין, לא כמוך, אבל הייתי די הרבה שנים ב-8200, אחר כך הייתי בטכניון, ובטכניון עברתי את כל הרמות, והייתי קודם כל דקן היחידה ללימודי המשך ולימודי חוץ, ואחר כך דקן הפקולטה למתמטיקה, ואחר כך יושב-ראש ארגון הסגל האקדמי, ואז הייתי אחד מהמועמדים לנשיאות הטכניון, נשאבתי לפוליטיקה והגעתי לכנסת, והייתי שר המדע והטכנולוגיה, אחראי על סוכנות החלל, וכשגמרתי שם הגעתי לבר אילן כנשיא, וכשגמרתי את בר אילן הייתי יושב ראש המולמופ, ואז נקראתי לדגל כנציב שירות המדינה, והרבה פעמים נשאל, כפי שגם בשיחה שהייתה לי שיחה קצרה מאוד מקודם עם מירי, הרבה פעמים אנשים שואלים אותי מה תפקידים שונים, אגב, אני עד היום פרופסור אמריטוס בטכניון, אז שואלים, אז מה התפקיד הכי מעניין? אז קודם כל, כל הדברים שעשיתי מעניינים, וכל פעם כשעשיתי, התפקיד שעשיתי היה הכי מעניין. אבל אמרתי שביפר, התפקיד שאני עושה היום, נציב שירות המדינה, ביפר הוא הקשה ביותר. הוא הקשה יותר בדיוק בגלל הבעיות שמעוררו כאן, ואני באמת אנסה להבהיר מהם הקשיים. אני אפילו לא בטוח שאני אכסה את כל הקשיים, אבל אני רוצה לדבר על הקשיים המיוחדים בתפקיד הזה. מה שנקרא, מדינת ישראל היא מעביד, היא בעצם המעביד הגדול ביותר במשק, אם תרצו. היא המעביד הגדול ביותר גם כמותית, אבל לא פחות מזה איכותית. כשאני מדבר איכותית, הכוונה מבחינת מנעד העשייה. כי בדרך כלל, כשיש לך מעביד, עסק כלשהו, העסק עוסק בתחום מסוים. יכול להיות תחום רחב, יכול להיות תחום צר, אבל הוא תחום מסוים, אוקיי? אז אם יש לכם מפעל הזה, יש דברים שמייצר, זה יכול להיות מוצרי חשמל, יכול להיות כן. אבל מדינת ישראל היא מעביד שמנעד העיסוקים שלו הוא הכל. הוא הכל. מהביטחון ומהדברים המסווגים ביותר בביטחון, ועד לכלכלה, דרך מערכת הבריאות. 50% מעובדי המדינה במדינת ישראל הם במערכת הבריאות הממלכתית. למדינת ישראל, אגב, יש מערכת בריאות ממלכתית שהיא בין המובילות בעולם, לדעת רבים היא אולי אפילו המובילה בעולם, כמערכת בריאות ממלכתית. יש לכם מערכת חינוך, יש לכם הכל, מערכת הכל. המנעד הוא מאוד מאוד רחב, אוקיי? אז זה המעביד הגדול ביותר, אבל יתרה מזאת, מדינת ישראל היא לא רק מעביד. מדינת ישראל, המדינה, יש לה אחריות כלפי אזרחיה. והאחריות כלפי אזרחיה, פירושו של דבר, היא צריכה לדאוג לכל האזרחים. צריכה לדאוג לרווחתם, צריכה לדאוג לאפשרויות עיסוק, לשוויון הזדמנויות, לייצוג הולם וראוי, ייצוג הולם
מגדרי ומגזרי. יש לנו מטבע הדברים מגזרים מסוימים שהם בתת ייצוג, יש לנו בחוק מגזרים שהם בתת ייצוג מסיבות שונות. הסיבות השונות רק מגביר את האתגרים, כי אתה צריך לטפל, והמדינה אחראית לכל הדברים האלה. וכתוצאה מהדברים האלה, מעבר לזה גם המדינה מחויבת לנורמות. כתוצאה מכך, מדינת ישראל, דרך הכניסה לשירות המדינה, דרך אחד החוקים הארוכים, מורכבים, זה נקרא חוק המינויים, חוק שירות המדינה מינויים, חוק שהוא נכנס להמון פרטים, שבאופן כללי מטרתו היא להבטיח שוויון הזדמנויות. אוקיי? ושהבחירה תהיה באנשים לא בגלל קשרים, אלא באמת בגלל כישורים. עכשיו זה לא פשוט, אוקיי? אבל אנחנו צריכים להשתדל ככל שאפשר. עכשיו תראו, מזה נגזר כל השיטות, כלומר השיטה המקובלת עם מכרזים. לא, כמעט כל עובדי המדינה נכנסים מכרזים. הפטור ממכרז קיים רק לגבי משרות מאוד מסוימות, כמו מנכ"לים של משרות אמון וכו'. עכשיו תראו, הדבר המעניין הוא, וכאן אנחנו מדברים לקושי הגדול, קודם כל מכך נגזרת בירוקרטיה, מטבע הדברים, אוקיי? נגזרת בירוקרטיה. וכאן מגיעים לאחד הקשיים הגדולים. השיטה הזאת, שאנשים נכנסים לתפקיד בהליך תחרותי, היא מנוגדת לחשיבה או ללוגיקה האנושית המקובלת, הייתי אומר, של כל אדם. תראו, כולנו נזקקים לנותני שירותים בתחומים שונים, אוקיי? בדרך כלל כשמישהו יש לו בעיה רפואית, הוא מתעניין בתחום הזה, מי הרופאה הכי טובים שיש, נכון? ננסה ללמוד מניסיונם של אחרים וכו'. אולי להתייעץ במומחים, להתייעץ ברב פירר. אני מסופק אם יש פה מישהו שצריך לעבור איזו פרוצדורה רפואית מסובכת, עולה על דעתו לפרסם מכרז בעיתון, שאנחנו מחפשים רופאים שמוכנים לנתח, אני לא יודע, ניתוח מסובך, ומנהל מכרז, ומזמין את המועמדים למבחני מיון וכו'. בדברים הכי חשובים לנו, זה לא קורה. זה לא קורה לא ברפואה, וזה לא קורה כשאני צריך לתקן את הרכב, וזה לא קורה כשאני צריך לשפץ את הבית. בעצם זה לא קורה באף שירות שאני עושה. המקסימום הקרוב ביותר לזה, זה כשאתם רוצים לקנות איזה מוצר מסוים, באותו מוצר נמכר בכמה מקומות, אז תעשו לה כמו מעין סקר לראות איפה הוא הכי זול, וגם שם בסוף תחליטו לא בהכרח אצל מי שמוכר הכי זול, אלא מי שיש לו שירות טוב או דברים אחרים. כל השיטה של כניסה בדרך שירות, כלומר בדרך הזאת, היא מנוגדת לדרך החשיבה שלנו. והבירוקרטיה נגזרת מכך, מנוגדת לדרך החשיבה שלנו, אבל אחרי הכל, בגלל הבירוקרטיה, היא מעמידה אותי כמעביד, במצב נחות מול השוק הפרטי שאיתו אני מתמודד. כי כשאני מחפש אנשים טובים, ואנשים פונים למכרז, אחר כך אומרים לי, תשמע, בזמן שטיפלת בי, וכמה שאנחנו מנסים לקצר, ואנחנו מקצרים באמת את התהליכים, בזמן שטיפלת בי כבר התקבלתי פעמיים במקום אחר, ואז הרבה פעמים אתה נשאר עם כך שהטובים נקלטים במקום אחר ואתה לא. זו... בבקשה? לא, ממש לא. אגב, עשינו על זה מחקרים. אנחנו תכף נגיע לדבר נוסף. אבל ממש לא. הגורם העיקרי הוא לא התשלום. הגורם העיקרי זה בירוקרטיה. אנשים לא רוצים לחכות. אדם מחפש עבודה, הוא לא רוצה לשבת בבית חצי שנה, אוקיי? ולפעמים זה יצא שהיו דברים כאלה. אבל עכשיו גם נגיע לנקודה נוספת. זה בגלל שאתה משלם, ואולי משלם פחות. קודם כל,
לא, אבל בוא, אני רוצה לומר, תראה, זה סיפור מאוד מעניין, זה מחקרים מאוד מעניינים. אומר את זה ככה, במערכת הממשלתית משלמים אחרת. עכשיו, משלמים אחרת זה לא תמיד משלמים פחות, משלמים אחרת, יש כללים אחרים. חלק מהכללים, אגב, יש מקומות שמשלמים טוב, אבל זה לא... יש מקומות שמשלמים טוב יותר, יש מקומות שמשלמים פחות יותר, אבל חלק מהעובדה שאתה, שוב, מעביד גדול, ובמעביד הזה, גם אם יש תחומים שונים, אבל יש מקצועות דומים, ואתה לא רוצה להיות גם במצב של התחרות עצמית, שאתה מתחרה עם עצמך, ואז אתה לא יכול, כן? אז המעביד הזה יש כללים, יש לנו, אגב, זה גם אחד הדברים המיוחדים לשירות הציבורי בישראל, בכל חברה, בכל עסק, אותו אחד שמטפל בכוח אדם, הוא גם מטפל בתקציב או בתשלומים וכו' וכו'. במדינת ישראל זה מחולק ללא פחות מ5 גורמים. זאת אומרת, אני מטפל בכוח אדם, בשכר יש הממונה על השכר, בתקציב יש הממונה על התקציבים, ובתשתית, כל הדברים, זה החשב הכללי. אגב, הגורמים האלה לפעמים לא מדברים זה עם זה, או מדברים דרכי, אוקיי? אז לכן זה באמת מורכב, אבל נוצר מצב, לפעמים, למשל, יש מקומות שמשלמים אפילו יותר טוב מהמקומות האחרים בחוץ, ויש מקומות שלא, אוקיי? המערכת היא מערכת מורכבת, ובמערכת גדולה מאוד מאוד קשה ליצור שיטה שתתגבר, כלומר שמצד אחד לא הייתי אומר יש צורך באחידות, אבל בכל אופן מערכת כללים דומים, והדברים האלה יוצרים אתגר. הדברים האלה יוצרים אתגר, ואלה שני אתגרים קשים מאוד. יש שני אתגרים קשים מאוד, אבל למשל, אגב, באמת העובדה, נניח המדינה יש לה דירוג כימאים או דירוג מהנדסים, ורוצה לשלם בהתאם, אבל ישנם מקצועות שהם חסרים במשק. וכשיש לך מקצוע שהוא חסר במשק, אתה הרבה פעמים אתה אומר שוב, למקצוע הזה כדי למלא אותו, אני צריך באמת סולם שכר מיוחד. ליצור סולם שכר מיוחד במערכת שיש לך גם מעורבות של משרד אוצר וכו', זה קשה. אתה מתאמץ, אתה מצליח לפעמים, אבל לא תמיד זה קשה. ישנה בעיה נוספת שמובנית לתוך השירות הציבורי. תראו, שוב, אם אני משווה לשוק הפרטי, בשוק הפרטי יש לכם, הרבה פעמים יש לכם בעלים, יש לכם הנהלה וכו', דירקטוריון וכו'. הם בעצם, בשוק הפרטי כעיקרון, המערכת כולה, המערכת שמניעה את הדבר הזה, היא מערכת מקצועית, הייתי אומר לכאורה מקצועית. מה זאת אומרת, גם הבעלים, בדרך כלל הבעלים בתחום מסוים, כי זה תחום שמעניין אותו, יש לו מה להגיד, הוא לא בהכרח מבין בניהול. הרבה פעמים כולנו מכירים את הדבר שיזם לא מבין בניהול, כן, וכדאי שבשלב מסוים ישחרר. אבל הבעלים הם קשורים איכשהו לדבר, ובוודאי ההנהלה נבחרת בהתאם וכו'. בשירות המדינה יש לנו שני גורמים. הגורם שבאמת מזיז את כל המשרדים, זה הגורם הפוליטי. הגורם הפוליטי, הדרג הנבחר, הוא דרג שנבחר לתפקידיו השונים באופן פוליטי, כן? אין מבחני מיון להיות שרים, שרים בכלל, בוודאי גם לא שר בתפקיד מסוים. זו מערכת פוליטית שעובדת לפי כללים משלה. עכשיו זו עובדה, מה שאני אומר זה גם לא ברמה של מכות, זה פשוט מנסה לתאר את המצב, אוקיי? זו מערכת שעומדת לפי שיקולים של עצמה, ולכן מולה אחר כך משתדלים, כן, לבנות את הדרג המקצועי. יש דרג מנהל, יש לו מנכ"ל, שהוא משרת אמון, זה איפשהו נניח קצת מנסה לגשר, אבל לפעמים הדברים האלה יוצרים מתח. הדברים האלה יוצרים מתח טבעי. יתרה מזאת, כשאנחנו מדברים על המתחים, ושוב, אם אני משווה לשוק הפרטי, בשוק הפרטי, כשאני רוצה להשקיע במשהו, אני מבין משהו צריך יותר תשומת לב,
יותר השקעה, יותר מאמץ וכולי, אז בשוק הפרטי, שוב, ההחלטות הן נעשות משיקולים, על פי רוב, שיקולים ענייניים לנושא, הם לא תמיד נכונים, חכמים. הנושא של השקעות, הנושא של הקצאות כספים וכולי, בדרג הנבחר הם לא בהכרח, הם לפעמים, יש כאן גם נושא פוליטי שהוא קובע, ולכן לפעמים אני מאוד צריך כסף למשהו מסוים ואני לא אקבל אותו, ויקבלו משהו שאולי מטעמי לא, אבל זה דבר שהוא קשה מאוד. מעבר לדברים האלה, אנחנו מסתכלים על שירות המדינה, ואני כל כך מסכים מה שאמרת מירי בדברים, שירות המדינה זה עמוד השדרה של המדינה, זה החוסן של המדינה, אוקיי? ומדינת ישראל היא לא עסק פרטי, זה באמת, זה החיים של כולנו. לכן יש חשיבות רבה מאוד לחוסן של שירות המדינה, לחוסן המקצועי, גם לחוסן המוסרי. יש לנו גם דרישות, למשל, גם במשמעת, בשירות המדינה, יש לנו דרישות שהן, או סטנדרט של דרישות שהן הרבה פעמים חמורות יותר מסטנדרט הדרישות במקומות אחרים, אוקיי? זאת אומרת, האדם הזה הוא, מבחינתי, הוא חלון הרבה של המדינה, ולי לא מתאים שבחלון הרבה של המדינה יעמוד כזה או כזה, יכול להיות שהוא נורא מקצועי, אבל יש לזה בעיה מוסרית מסוימת. למשל, הייתה פעם איזה סיפור, אני זוכר אחד הדברים שהייתי מעורב בו, בכניסתי לתפקיד, היה איזה רופא שהוא הורשע בפדופיליה, ראשונו הוטל על ידי המדינה לכמה שנים, ואחרי שהוא עבר זה וראשונו הוחזר לו, הוא פנה והתמודד על מכרז של אחראי על, לא יודע, שירות לילדים באחד המחוזות במשרד הבריאות. עכשיו הוא עמד בתנאי הסף, זאת אומרת, הכישרון היה לו, וכשזה הגיע אליי, אני התנגדתי. אמרתי שלא מתאים לי שאדם אמרו לו, לא, הוא הורשע בפדופיליה, אבל הוא נענש, הוא כבר שילם את חובו למדינה. אבל אתה אומר, כן, אבל זה אדם שבשם המדינה הוא אחראי על רפואת הילדים בתחום מסוים, ובשם המדינה בעצם אני הופך את כל הציבור לתלוי בו. אני לא מתאים לי שאדם שהורשע בזה יהיה בתפקיד, לא מתאים לי מוסרית. בבקשה? לא רק שהיו שתמכו, אני במקרה הזה היה אפילו ויכוח ביני לבין היועץ המשפטי של הנציבות. כי הוא טענו כי הוא שילם את עונשו, הוא יכול להיות, אני התנגדתי, הוא לא מונה, הוא פנה לבית הדין לעבודה, בית הדין לעבודה פסק לטובתו, והחזיר אותו לתפקידו, ואנחנו לא השלמנו עם זה, וערערנו לבית המשפט העליון, ובג"ץ אישר את החלטתנו, אוקיי? אז לכן אני אומר, זה אחד הדברים, שוב, שאתה מתמודד איתם, ושוב, אלה דברים שלא קיימים בדברים האלה. אנחנו מדברים על מערכת שהיא, אמרתי, מאוד מורכבת ומאוד שונה מהשוק הפרטי. בשוק הפרטי, מבחינה הזאת, יש לך גמישות, אתה מחליט, זה לא מעניין אותי, לא, לי מתאים, גמרנו. כל הנושא של הבירוקרטיה וכולי, דרך הבחירה, מישהו נראה לי, אני לוקח אותו וכולי. נראה לי שאני מאוד רוצה אותו, אני משלם לו יותר גם וכולי. כל הדברים האלה לא קיימים בשוק הפרטי. אבל הם באמת יוצרים מורכבות מעניינת. מצד שני, מה שכן, אנחנו צריכים להתמודד גם עם, ללא כל קשר, עם בעיות שקיימות בשוק עבודה כלשהו. שוק עבודה הוא שוק עבודה משתנה היום. הוא משתנה כיוון שהטכנולוגיה משתנה, טכנולוגיה משתנה, וכמובן שהטכנולוגיה משתנה, האמצעים העומדים לרשותנו משתנים, היכולות שלנו לתת וכו'. הטכנולוגיה משתנה, אבל מעבר לזה גם הנורמות של אנשים משתנים. בדור של ההורים שלי, הערך החשוב ביותר בעבודה, כשעבדת, זה היה קביעות. יש קביעות, זה העיקר. היום בדור הזה, הרבה פעמים
הקביעות הפכה להיות שם נרדף לקללה. זאת אומרת, זה מאוד מעניין, אורך חיי המדף של אדם במצע, הרבה פעמים אתם רואים בתפקיד 4-5 שנים, ואנשים רוצים לזוז הלאה. ולכן בעצם פתאום מוביליות הופכת להיות שם המשחק. היא הופכת בקציבת תפקידים וכולי. כאן, למשל, זה אחד הדברים שאנחנו צריכים להתמודד איתם. אמרתי, זה לכל שוק עבודה. שוב, ככל שאתה מערכת גדולה יותר, קשה לך להתמודד מטבע הדברים, כי זו, כמו שאמרתי, נושאת מטוסים ענקית. כל סטייה קטנה צריכה המון אנרגיה. אבל מעבר לזה, אבל מצד שני, דווקא, מאחר ואנחנו מערכת כל כך גדולה, יש לפעמים בחיסרון יתרון. הזכרתי את העובדה שאנחנו העביד הכי גדול מבחינת המנעד, אנחנו היום יכולים להציע בשירות המדינה מוביליות, באופן הרבה יותר רציני מאשר במקום אחר, כי אני לא רק, אני לא יודע מה, מפעל לייצור מוצרי חשמל, שהמקסימום מוביליות שאני יכול להציע למישהו אחר זה או לעבור מטכנאי לשיווק, או לעבור מטכנאי, אני לא יודע מה, טלוויזיות לזה, אלא אין, אנחנו יכולים לדבר על מוביליות, ויש לנו מוביליות בין, למשל, מערכות ביטחוניות למערכות חינוכיות, מוביליות מדהימה. בין מערכות כלכליות לבין מערכות משפטיות וכולי. אפשר להציע מוביליות, לכן החסרונות האלה מביאים גם יתרונות. הם רק מעצמים את האתגר שאיתו אנחנו עובדים. וכיום ישנו אתגר נוסף. שוב, לא אתגר. היום כשאני מדבר על אתגר, הוא לא בהכרח בעיה, אבל זה אתגר שאיתו צריך להתמודד. עולם ה-AI, כן, נכנס יותר ויותר לחיינו. עכשיו נדבר בשתי רמות. יש רמה שכולם מכירים, זה הרמה של הצ'אטים. צ'אט GPT, או העובדה היום שמצטבר המון מידע, והיום יכול לקבל ולהציב מידע באמצעות מערכות AI. זה נכון, זה חשוב, מאוד חשוב. כמובן צריך להיות מאוד זהיר, כי המידעים לפעמים לא תמיד מדויקים וכו'. צריכים לעשות את הדברים האלה נכונים. זה פותח המון אפשרויות. יש עולם AI מתקדם יותר? אז תודה רבה. עולם AI מתקדם יותר, שגם בזה אנחנו עוסקים. וזה המדינה, זה באמת היכולות היכולות המתמטיות של פיתוח תולעים, שיודעות לחפש בביג דאטה ומוצאות פתרונות לבעיות שאנחנו אפילו לא מכירים, אוקיי? כלומר, הן יודעות למצוא כל מיני קורלציות שאנחנו אפילו לא יודעים לחשוב עליהן, אבל קשר שלהם לדברים אחרים. נושא לשיחה מעניינת בפני עצמה, שגם בזה אנחנו עוסקים. אבל יש עוד חשיבות. תראו, בעולם ה-AI הוא באמת יודע לרכז את כל התשובות וחוקים, ומכיר את כל, ויודע לתת תשובות. הבעיה היא שאנחנו נמצאים במשאבי אנוש. במשאבי אנוש, המשאב העיקרי זה אנוש. ולפעמים במשאבי אנוש רואים את המשאבים, אבל פחות רואים את האנוש. אחד האתגרים שיש לנו, דווקא במערכת גדולה, וזה אתגר, היא לראות את בן האדם. ולראות את אותו מקרה שהוא חריג. עכשיו, אני כנציב שונא חריגות, כי אני יודע שכשאני חורג במקום אחד, אז ליד דרכי ישתרך תור ארוך של אנשים שיבקשו חריגות. יחד עם זאת, היכולת לנסות לראות, לבדל, לגדר את המקרים, כי אחרי הכל עוסקים בבני אדם. וכשאנחנו מדברים על החוסן, חלק מהחוסן הוא היכולת לתת מענה במקרה שלצערנו לכאורה המענה הוא שלילי. בקיצור, זה מרתק. זה מביא למצב שאין לנו, לפחות אצלי, בלו"ז שלי, אין שגרה. אין שגרה שמשתלטת, כי אנחנו עוסקים בעיקר באותם מקרים היוצאים מן הכלל,
ובכל יום אנחנו מתמודדים עם דבר אחר. האתגרים הם יוצאים מן הכלל, אבל אני רוצה להגיד לכם בשורה התחתונה, כאחד שרואה את המערכת, באמת, כל האתגרים וכו', למדינת ישראל יש שירות מדינה נפלא. יש עובדי מדינה יוצאים מן הכלל. עובדי המדינה האלה, חלק גדול מהם הגיעו, באמת ראיתי אותם בגדולתם במלחמה, כשעובדי מדינה שפנו אליי ומיוזמתם, כן, עשינו הסטות מתפקיד לתפקיד ומתנגדות בדברים שונים, שעשו באמת דברים יוצאים מן הכלל. יש לנו קהל יוצא מן הכלל, יש לנו אתגרים לנהל, יש לנו מערכת איזונים מאוד מאוד רגישה שאנחנו צריכים להתמודד. תראה, חוק המילואים חוק המילואים, בלי להיכנס עמוק לדבר הזה, גם הוא עצמו אתגר, כי שוב, לפעמים אתה לא רוצה לערבב מין בשאינו מינו, אוקיי? אתה באמת רוצה לעזור למילואים, אבל כמו אני אתן לך בנושא של גיוון הוגן, כן? אנחנו רוצים לחזק אוכלוסיות מסוימות, אבל הרעיון של לחזק אוכלוסיות מסוימות זה לא להכניס אנשים שלא ראויים לתפקיד, רק בגלל שהם אוכלוסייה אחרת, אוקיי? אתה לא רוצה להוריד את הרמה, אתה רוצה להתחשב, אתה רוצה לעזור, אתה רוצה... אז אנחנו הצענו. אוקיי, אז אנחנו הצענו דברים אחרים. א', הצענו גמישות במקומות שלא צריך להוריד את הרמה, אוקיי? יש הבדל בין הורדת רמה לבין גמישות. גמישות בתפקידים מסוימים, למשל גמישות במועדי, גם במועדים. מה רע במה שיש במה? לא. דירקטורים זה רשות החברות, הוא שאל על מילואים, לא על מילואים, על מה אנחנו עוסקים עם אנשי מילואים, אוקיי? ושם יש לך משחק ששוב, יש לך מצד שני, יש לך שוויון וכו'. מתמודדים עם זה, ואנחנו גם עומדים מול הכנסת בניסיון ניסוח. בקיצור, מה אומר, זה מרתק. כמו שאמרתי לך, כמו שאמרתי לך, גם מבחינתי אני צריך להיות במשרד ראש הממשלה. כמו שאמרתי לך מקודם, מהרבה בחינות זה התפקיד הכי קשה. כי אתה באמת צריך ללכת בין הכי הרבה טיפות, למצוא הכי הרבה איזונים. אבל אין, אני על עצמי אומר, אני לא רואה לעצמי זכות יותר גדולה, כבן לניצולי שואה, זכות יותר גדולה מאשר לפעול למען עם ישראל, מדינת ישראל, וזו הזכות הגדולה ביותר שיש. אז תודה רבה לכולכם, באמת כנס מעניין, ונשמח לשמוע על התוצרים. תודה.